מכתש רמון, מרחב שבו ההליכה היא מדיטציה והעצירה היא שיעור בגיאולוגיה. אנו צועדים סביב שפת המדבר רק כדי לגלות שאין רעש בעולם שיכול לחדור את השקט של המקום הזה. זהו המרחק שצריך לעשות כדי לראות את הבפנים שלנו באופן בהיר ואנושי, כפי שהוא באמת, ללא הסחות דעת. זוהי לא רק הליכה, זהו מסע רוחני אל הריק, שעוצר בתוכו את המלא ביותר. ניתוק של 8 ימים, ואני מקווה שזה באמת יצליח וכל אחד עם המטרות שלו. כאן אנחנו נמצאים. הסובב מקיף את המכתש ואנחנו נלך לכיוון מערב. אז הדרך שלנו היום היא על המצוק. מחר נלך על המצוק הצפוני, נמשיך עד שנגיע למעשה לאזור של בורות לוץ. כל שכבה בעצם מייצגת עולם שונה, איך היה נראה פה, מה היה האקלים, איזה בעלי חיים היו פה, ובעצם רצינו להראות באמצעות הפרויקט הזה. אחת ואחד חושב על האסוציאציה הראשונה או על המילה הראשונה, המחשבה הראשונה שעולה לו לראש כשהוא שומע או כשהיא שומעת את המילה מצפה רמון.
אנחנו נמצאים על החלק הצפוני, כן? אנחנו פה הולכים על החלק הצפוני, אנחנו נגיע לישון בנחל ניצנה, וזה כל הסיבוב שכבר דיברנו עליו. להבין למה פה יש תופעות וולקניות ואין באף מכתש. מעניין. אמרתי, מכתש רמון שווה יותר. יש גם פריזמות, גם הרי געש, גם מחדרים וולקניים, אופקיים ואנכים, גם כל מיני מחדרים עבים ורחבים, וגם כמובן בזלות וכל מיני סלעים שמראים לנו, ובתוכם אנחנו מוצאים דברים מאוד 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 מיוחדים שהם עתיקים מאוד, הרבה יותר מרמת הגולן. לא, קודם התאססה. אז זה מאוד דומה, כמו שראינו קודם. במדיות. זה גם ממש הבדל שאנחנו יכולים לראות בעין בין אזורים מטאורולוגיים שונים. מחזיקה יפה מאוד מעמד ומאפשרת יותר העמקה של הבור. העומק המקסימלי, יש איזה דיון אם זה 8 או 15 מטר, הרוחב 5 מטר, בור עצום. שמור כי הוא משוחזר ומטופח, להבדיל מהבורות לוט שהיום הם מלאים באשלים וקצת מוזנחים. כן. הגמל והפרא, שניהם עושים את אותו נזק. ובכל זאת, את הפראים השיבו, ואני לא אומרת שהם רק עושים נזק, אבל יש פה איזשהו קושי, באמת בזה שאנחנו כן רואים בעלי חיים. יש לראות שהוא סיפר לי שהוא ראה שם לגאלים, זה ממש ריגש אותו. לי יצא לטייל קצת בירדן, הפעם היחידה שראיתי שני מפלים, כאילו מקום לא נגיש לאנשים. הם מסתובבים? שעפו לי, יופי, זה העניין, הפאטינה. אם אתם מסתכלים ככה על המרחב, אתם רואים סלעים קהים וסלעים בהירים. השכבה הכהה הזו. ואיך השכבה הכהה הזו נוצרת? כנראה. עוד מחסנים כאלה. כן, מחסנים, בלי סוף. כשיורד גשם, יחד עם החמצן שבאוויר נוצרת חומצה פחמתית חלשה, מאוד חלשה, והיא נוגעת בסלע. אבל לאורך מיליוני שנים היא גם משפיעה וממיסה את המינרל שנקרא קלצית שנמצא בסלע, סלע הגיר לצורך העניין. אז בואו נראה איך זה עובד מהר. אני משתמשת תמיד בחומצה כי היא מראה לי האם באמת אמרת נכון, האם בכלל יש פה קלצית. אז בואו נראה, אני שם אותה פה רגע. אני אומרת, אופס, יש ציצה. כן. אוקיי, יש פה באמת דבר שהוא מאוד מאוד מעניין. מישהו גר פה, אתם רואים את המחילות, ויש לו איזה עניין
לאסוף חלזונות יבשה שנמצאים פה ואתם תראו אותם על הצמחים. זה שולחן האכלה של קוצן. קוצן? כן. הוא קטן חמוד ויפה. איפה שאיגור יושב זה בעצם קו פרשת המים. ממנו וצפונה המים הולכים לנחל כביר ונשטפים צפונה, ומאיגור ואלינו, בעצם איפה שכולנו יושבים, כל המים יורדים אם יש לו רעיונות, מה מיוחד באקולוגיה מדברית. ממש, מה שבא לכם, אנחנו לא שופטים. חסר המים. מה? חסר המים? כן, אז ברור שכל מה שקשור באקולוגיה של המדבר, איך נדבר למה, קשור למים. הגיל של האלה, או בכלל, הרי זה לא טבעות. אני לא יודע אם לאלה יש טבעות, לשיטים אין טבעות. אין טבעות. אין טבעות לאלה? זה רק פחמן 14. אז יכול להיות שיהיו יותר. מה זה רותי? צקבנית הרמון.
הכאוס של כדור הארץ, יש פה קו ישר. איזה קו? איזה קו? ממש רואים קו אבנים, רואים אותו? שהם יכולים להיות גם יותר ארוכים וגם יותר קצרים, ואנחנו מוצאים אותם בנגב, אנחנו מוצאים אותם גם על 10, 20 ו-30 קילומטר אורך, לא בארץ. שם נוצרים ערים, ואצלנו מתחיל להיווצר קמטים, אוקיי? כל הארץ שלנו מקומטת בזכות האירוע הזה. תחשבו, יש לנו את כל הכמרים של הנגב, יש לנו את יהודה ושומרון, שהם בעצם קרו בעקבות אותו קימות, וגם בגליל ובגולן. החרמון בעצם הוא תוצאה של אותו קימות. בגובה, עכשיו הייתי יצאנו לדרך. אין לנו איזה משהו כמו של... יש פה קינוע ועדשים בגדרה כזאת, ופה אנחנו מכינים תבשיל ירקות. הם באים, הם לא... זה בכלל חיים ולעלים, זה בכלל עכשיו שזה...
לנה עלתה על הג'יפ. זה מספיק. בואו נתק לתורסו קצת תרגילים. אז תרגילים שטובים לכל דבר, לא רק לפיתוח קול. לעגל. לא, קיר שהוא הקונגלומרט, אז למי שלא יודע, תלכיד נחלים. אני עכשיו מחליט לעשות משהו כאן, ברגע שאני החלטתי לעשות אותו, בלי קליטה. ההר הזה עבר אישור לבליה במשך 10 מיליון שנה, ומה שקרה, שכל החלק הצהוב הזה נעלם, וכל החול הזה שפה נשפך לכיוון הערבה. זה כל הסיפור. כן, והפלטה הזאת יוצרת לנו עלייה נוחה, כי אנחנו עולים על המצלע. השבילים כבר לא פורים.
משהו מחמיא כזה. אורז טוב? נכון, כל הכבוד לנועם. נועם? זה הרבה הבטטה, קצת סילה. אתם יודעים, אמרתי, 5% ממיני העופות הם שיתופיים, באוסטרליה זה קרוב ל-50%. בטבע, אתה מסתכל על מערכות כמו הטיקטרטט, או כמו מערכות אחרות שבאמת יודעות לייצר באופן... אם אתה נעשה קצר נשימה, יש להפיל בהר מתוך איזון בין קוצר רוח לקוצר נשימה. אז כאשר אינך מקדים לחשוב על דברים, פוסקים צעדיך מהיות אמצעי להשגת המטרה, וכל אחד מהם נעשה למאורע בפני עצמו. יוצאים נחלים, יש נחל אחד ראשי שמנקז, אבל יש עוד נחלים שנכנסים ויוצאים, ועדיין הגדרת המכתש תקפה, ושזה לא קשור. ושהמכתש לא מוגדר על ידי ניקוז על ידי נחל אחד. תזכרו את זה. חשוב לחיים. הגיאולוגיה זה הכל. ככה אני חושבת, אבל זה ניחוש אולי, אריאל, מה אתה אומר? מה, מפערים מהשבר? מהשבר, והשבר הוא קדום. אבל השבר מופעל כאילו... שופים פה, אבל כאילו השבר התחיל לפני 200 מיליון שנה? כן. אבל פעל, היה עליו עוד תזוזות. כן, פעל פעמיים. והשבר בעצם מקפיא לכאן. נמצאה שוחה. שהייתה אולי יותר עמוקה בעבר, והיום היא ככה התמלאה בסחף, אבל בסך הכל יש פה איזו הבאה של הרבה מאוד בעלי חיים. ואם מסתכלים על כל האנטילופות האלה, אז באמת רואים הבדלים במרחב. יעלים אנחנו נראה כמובן באזור שהוא יותר מצופי, צבעים באזור שהוא יותר מישורי וכן הלאה. בארץ היום יש 3 מינים של צבעים, או בעצם 2 מינים ותת מין מאוד מיוחד. המין הצפוני שנקרא גזלה גזלה, אוקיי, אז אבל מה איתך? אין לך בכלל תמונות.
נתראה בסובב הבא. בכל מקרה... השנה אנחנו בעצם חוגגים 30 שנה להחלטת ארץ המכתשים. אנחנו עובדים הרבה מאוד עם קהילות הבדואיות בהר הנגב במרחב, בתחומים של הכרה, הסדרה, ייצוג, תכנוני ומשפטי, חינוך, חקלאות, תיירות. יש לנו פרויקט תיירותי שמזמין גם את הקהל הרחב בשם ארץ אוהלים. מזמינים את הטיול הבא שלכם לעשות דרך הקהילות הבדואיות בהר הנגב. הציטוט שלו כזה, הבינוניות היא לא כלום. יצאנו, עלינו דרך הנחל שנקרא נחל, זוכרים? סדבנית, ראינו את הסדבניות להר המון. תצפית מאוד מעניינת על אזור מיוחד במינו שנקרא גיא זוחלים.
זה הכחדה שהייתה עד כדי כך נוראית שהיא קיבלה את הכינוי המוות הגדול, The Great Dying. 90% מכל מה שחי על פני כדור הארץ, מכל המינים, פשוט נעלם ונכחד. אז הזוחלים האלה באמת נמצאו, יש עוד המון מהמאובנים האלה. המחקרון הקטן שעשינו זה לנסות להבין איך אנשים משתמשים בנחל גוונים, והיה לנו כאן מישהו שעמד בתצפיות והסתכל על מה שקורה כאן מסביב, ואתם יכולים לנחש מה השימוש העיקרי של ואדי נחל גוונים לאנשים? הקרבולת זה מה שיש עליו צל וקצת כזה מקובצ'ץ'. איפה רואה הקרבולת? זאת. קו ישר נגמר הר סהרונים, הרכס הבא זה המשך של המצוק הדרומי. זאת קרבולת חרירים. אתה מגיע לפסטיבל. פה ים, שבו, זה היה צריך להיות קו ישר, שקע, מה שנותר משרידי בעלי החיים. כמו שאמרתם, סלע גיר. זה פשוט הכמות מלחים שיש פה במים של מי התהום שפה היא רבה מאוד, דרגת מליחות מאוד גבוהה. גם המים הזה, גם עין סהרונים, זה מים מליחים. חן סהרונים, זה נקרא חן סהרונים ששוחזר. השחזור שעשו עכשיו מראה את החן שנבנה פה על בסיס של חן נבטי ששימש את הגמלים שהלכו כל יום 36.6 קילומטר הגמל יכול. עולים לנו במאה השלישית, ב-312 לפני הספירה, שומעים עליהם פעם ראשונה, קצת לפני, כן, אבל פעם ראשונה שומעים עליהם במסע
מסע מלחמה של היוונים לפטרה. הירונימוס מקרדי, ההיסטוריון היווני, מספר לנו. כל האוכל הזה של למעשה מקדשים מאוד עתיקים, והם לא בנויים... כן, ירדן גם. ירדן גם. דרום ירדן. אורה. ואז הם כבר חייבים לעשות משהו. זאת אומרת, את המנורה, וזה סיפור נורא מוזר. יש לנו פה טומולי, אתם רואים את התחתית, אבל עליו בנוי מעין מגדל מרובע, שבצורת, אנחנו קוראים לזה צורת נאוומיס, שזה קבר מתקופת הברונזה. יש לנו קבר בין כאילו מהאלף הרביעי לפני הספירה, ועליו קבר מהאלף השלישי לפני הספירה. בכל שדה רגמים כזה, בין אם הוא מהאלף החמישי, הרביעי, השלישי, יש כמה דברים שחוזרים על עצמם. אחד, הטומולים ממוקמים במקום לא בהכרח שרואים אותם, אלא שרואים מהם. הם תמיד ממוקמים במקום שרואים מהם הרבה, או רואים מהם טריטוריה. שפה מתחת מה יהיה? עוד. איזשהו גוף שמייצר את הדייקים האלה. אז מה אם זה היה מזמן? אבל בואו נראה אם באמת יש פה מתחת איזשהו כיס מגמה, איזשהו מקום שהוא עם קצת מעל הרחוק מהמעטפת, קרוב מאוד לקרום, איזשהו כיס. ככה אנחנו קוראים לזה, שהוא לוהט וחם ולחוץ ורוצה לצאת. וגיאופארק זה, אני לא זוכרת אם אמרתי או לא, אבל כמו אתר אונסקו של ירושלים או עכו, זה אתר עולמי שהוגדר על ידי האו"ם, אונסקו, כאתר מורשת. גיאופארק זה אותו דבר לאתרים בטבע. אז יש את הגיאופארק של איסלנד, ויש את הגיאופארק בדולומיטים, ויש גיאופארק בטרודוס, ויש ככה וככה, ובארץ אין כזה דבר. ויש על מה? אין גיאופארק. שום מקום בארץ לא הוגדר כגיאופארק, כי לא פנו אולי להגדיר. אז לפני 5-6 שנים, נראה לי זה היה פה חוקר שקוראים לו ירון פינצי, היום הוא חי בקנדה,
והוא קידם את התהליך הזה, ויש קריטריונים, וזה ממש מאוד מוגדר, שטח, גבולות, מה זה כולל, משמעות התושבים, אם הם בכלל חלק מהעניין הזה, אם הם מייצרים דברים, אם הם מוכרים רקמה בצורת המונית וכאלה. איך שיקראו לזה זה לא משנה. והעניין זה איך לשווק את זה ואיך להגדיל את זה. אנחנו עושים את זה מפה לאוזן כי אין לנו תקציב. אנחנו עושים את זה מפה לאוזן כי אולי זאת הדרך הנכונה. כי איך אפשר לספר את מה שקורה פה? הרי אף אחד לא יבין מה עברנו. וזה, הנה, זה עבד. נרשמו 60 אנשים לסובב הזה תוך שבועיים. לאט לאט הם דחוף שהם יכלו לשלם, אבל זה פחד שולי. וגם ה-60 לא היו באים. אבל אם ככה נצליח כל שנה שזה יקרה, ובאמת לא נצטרך להפיץ, אבל הנה ביקשנו מיד לבוא. הוא יעשה סרט באורך מלא. אנחנו באמת התכנסנו לשיחת, לערב אחרון, שיחת סיכום, כל הסובב, אבל זה כל כך ארוך, אני לא בטוחה שאני רוצה להתחיל איתנו כל אחד מהימים, אבל בואו נזכר. ננסה ביחד להיזכר, פשוט לעשות איזשהו... יהיה סרט שיזכיר לכם את הכל. יופי, איזה כיף.
בעיקר הגיאולוגי שהוא הר טופוגרפי שממש לידינו. היום אנחנו נחתוך ונעלה עד למצוק הצפוני, ממש נחצה את בקעת, איזה בקעה זאת? מחמל, ונעלה ברכס מחמל, ונלך עד התצפית גבעת געש. זאת גבעת געש. איפה אנחנו רואים אותה בשטח? הנה, שם השחורה. אנחנו רואים גם את הר הרוד. מפה אנחנו רואים את הר הרוד בשטח. תסתכלו אחורנית. כן, קצת במאופן. היה לי קצת עצוב. אולי למדתי מזה משהו חשוב. כי בסוף כשזה נגמר, יש סיבה לכל דבר. להתחיל הכל מההתחלה, כמו לנשום בפעם הראשונה. אני כאן, אני לא מתבזבז יותר. נקיף את כנפי הנבט כל העולם. ניגע באדמה, ניגע בשמיים, ניגע בלב. נפרוס את כנפי הנבט. נקיף את כנפי הנבט. אוי, ענת.
מסע מוצלח לא מסתיים לעולם, הקילומטרים כן, אך הזמן נשאר חקוק בתוכך, הופך חלק ממך. בסוף המסע אינני מרגיש מנצח, אלא יותר אסיר תודה. כאילו שהדרך עברה בתוכי ולא אני בתוכה.